הנה מוזי. וואו, הנה איום ראשון על השער. הייתה שם נגיעת יד של סיסוקו. פריד אומר להמשיך. מוריד יפה לשועה. שועה עכשיו מוסר את זה. יש פה נבדל, אין דגל. יש 1-0 של קני. עכשיו עולה הדגל. קני נכנס מוקדם מדי, היה צריך לחכות קצת יותר. אבל אלה המעברים שבית"ר ירושלים רוצה. רביבו עם כדור מעניין לפטאצ'י. פטאצ'י משתלט, יכול להפקיע. יציאה מצוינת של סילבה. איזה חור של מוזי. זהבי. כדור מעניין. ההגנה של בית"ר בינתיים מסתדרת. אבל מרסלן עכשיו מאבד את הכדור. יש שם נפילה ברחבה. שמע, הוא דורך עליו. וגם תראה איזה צעד גדול, הוא לא יכול להיות בשיווי משקל עם צעד כזה גדול. עכשיו ערן זהבי ינסה לעשות את מה שהוא יודע, לדבר עם הרשת. זהבי לא כובש, הצלה גדולה של סילבה. וואו, אז שלמה עם הכדור. רביבו עושה את התנועה קדימה, דרי יוצא אליו. הריבאונד לזהבי, זהבי בועט וסילבה עודף. הנה ערן זהבי מגיב מהר ומחפש את השער בעיטה מ-20 מטרים. תגובה טובה של סילבה. שוב, האגף של רביבו ותורג'מן הוא האגף שמרגישים הכי בנוח. עכשיו מוזי, אצילי בצד שמאל, קני בצד ימין. עומר אצילי יכול להפקיע עכשיו. אצילי עושה את התנועה ובועט למשקוף. קני יקבל כדור נוח. בואו נראה אותו. אצילי איתו. קני ברגל שמאל, החזקה שלו, צריך לבעוט וזה הולך לקרן. פעולה יפה של סילבה קני. אחת הפעולות הבודדות של שחקן התקפה אמיתי שעושה את הדבר הנכון. אצילי לקני, מרון ג'ורג' איתו. הנה המסירה, ג'ורג' בועט החוצה. מסתובב ומצרף את רביבו להתקפה. רביבו מרים ראש, רואה תורג'מן, רואה גם את פטאצ'י. פטאצ'י את דור פרץ שם, אבל איזו הצלה גדולה של סילבה. תשמע, הוא איש המשחק הערב. עכשיו מיכה לשועה.